היום אנחנו בברול סטארס. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים שלי, אז קוראים לערוץ שלי שקדיות. תגידו לי בתגובות מי הדמות האהובה עליכם. הדמות האהובה עליי זאת אמבר. אני מנסה להשיג אותה. עכשיו בואו נראה איזה אולי ניקח את לו בהתחלה, ואז אחרי זה אדגר, אוקיי, ואחרי זה את 8 ביט. לא, אתם יודעים מה? דיינמייק. תסתכלו, סקין אהבה. איזה אהבה זה. פשוט מאוהב. אני רק אומר, אתם לא חייבים לעקוב, אני לא אומר בסרטונים שלי אם תעקבו או לא, רק תעקבו אם בא לכם. ותרשמו לי בתגובות איזה טים אתם. אם מישהו יכול להסביר לי, אז בתגובות שמישהו יסביר לי איך אפשר לעשות שיתוף מסך בנינטנדו, כי בא לי לשים לכם סרטוני פורטנייט. אני טים פורטנייט, אינדה בחרתי טים מיינקראפט, זה די מאכזב. אני בטוח שגם כולכם מאוכזבים, הרוב נראה לי, כי הרוב, כי לא כל אני מדרג את הטימים עכשיו. טים ברול סטארס מקום האחרון, טים פורטנייט מקום ראשון, זה ברור, וטים מיינקראפט מקום שני. ככה אני מדרג את זה. מה שאני תמיד אוהב לעשות בסוף המשחק שאני עם אדגר, שיש לי גם את הסופר אולטי, סופר טעינה כאילו, ואולטי. אז אני פשוט קופץ עליו ולהורג אותו במכה אחת. בואו נראה איפה הוא. נראה לי הוא שם בשיח הזה. מה, איפה הוא? הוא שם. יאללה, מקבל עכשיו כזה. אם מישהו רוצה לשחק איתי אחרי המשחק הזה, אני מראה לכם את הברקוד. ופשוט תצפו בסרטונים שלי. אני קצת מצטער על ההפרעות של האצבע שלי. אני עדיין, זה הסרטון השני שלי. הסרטון הראשון שלי יצא די מבריך. אני לא רוצה לדבר על זה. אוקיי, בוא נראה. אני מאמר שהוא שם. ידעתי. לא. תגידו לי פשוט בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטונים. ותכתבו לי גם בתגובות מי היוטיובר האהוב עליכם. עכשיו הבטחתי, אני מראה את הברקוד שלי. אם מישהו ירצה לשחק איתי. הברקוד שלי. הנה הברקוד שלי, אני נשאיר את זה רק לעוד 5 שניות. אוקיי, עכשיו בוא ניקח את הזה. תקוו שיהיה אגדי. אוקיי, ועוד איזה כמה זמן אני עוד מעט אעשה את הסרטון. זה יהיה הסרטון האחרון לזה.
אני עכשיו רוצה לשים את ביירון, ככה שאני אוכל לרפות את חברי במצוקה. אבל שמתי על דו. לא משנה. גם ככה אני יכול לרפא ככה הרבה יותר אנשים. חיפיתי אותם שישאר להם ממני בצלי. פשוט תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה. תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים סרטוני פורטנייט, ברולסטארס או מיינקראפט. או רובלוקס. אני לא עושה רק סרטונים רק של משחק אחד כמו כל היוטיוברים. אני מת. יו, איזה הריגה, הרעל שלהם הורג אותם. נשאר רק עוד קבוצה אחת ואנחנו מנצחים במשחק הזה. אנחנו על 16 פוינט. הנה הם. ראיתי, הוא שם בשיחים. כפי שאמרתי, עכשיו נסיים את הסרטון שלנו. אז יאללה, ביי.